טוב, אני רציתי להתחיל עם איזשהו תוספות מסכת גיטין, תוספות בפרק חמישי. אומר משהו מעניין, אומר שאנחנו בדרך כלל, מה שאנחנו יודעים, זה מי הרג את עשיו הרשע בסופו של דבר. רוני חושים בן דן, נכון? הוא זה שהרג אותו, נכון? אומרים שהוא זה שהמציא את הכדורגל הראשון. הוא זה שהמציא את הכדורגל הראשון, וראשו של עשיו התגלגל למערת המכפלה, הוא ערף את ראשו, נכון? כן. זה קצת מפליא, כי בסופו של דבר, מי שאמור לערוף את ראשו של עשיו, זה לא מישהו משבט יהודה, משבט דן, מישהו משבט יהודה. כי בסופו של דבר, משיח בן דוד, לא, הוא לא משבט דן, הוא משבט יהודה. ועלו משיעים מארץ ציון לשפוט את הרשע, והייתה לה שם מלוכה, ביום הוא שם אחד ושמו אחד, תראה, גם כל, גם כשמדובר על יעקב אבינו, כשהוא אומר לעשיו, כן, באנוכי את נעלה לאיתי, כן, עד שנבוא, כן, לאדוני להעביר, אז הכוונה היא באחרית הימים, הכוונה היא שמשיח בן דוד יכריע את עשיו. וזה קצת, קצת תמוע שפתאום, גם יותר מזה, אנחנו רואים משהו מוזר, איך הדבר המוזר שיעקב אבינו שרוצה לגלות את הקט, אז הסתתמה ממנו, כן? כן, הקדוש ברוך הוא לא נתן לו לגלות את הקט, הוא ראה את שמשון משבט דן, והיה סבור שהוא משיח בן דוד, והוא המשיח, הוא המשיח הגואל. הוא בעצם משבט דן, הוא לא משבט יהודה. לכן הברכה שהוא ברך את שבט דן זה לשאותך כביתי השם, שכן אומרים את זה כגפים כתגולה, ויש לנו עניינים ושמות וכוונות. כל פנים יש תוספות מסכת גיטין בפרק חמישי שאומר כך. ביהודה הרוגי מלחמה, בירושלמי בראשונה גזרו גזרה על יהודה, לפי שמסורת באדם שאבותם, מאבותם שיהודה הרג עשיו. לכתיב, ידך בעורף אויביך. ותניא נמי בספרי, ידיו רב לו, מי זה נאמר ידיו רב לו? כן, על יהודה, כן, בשעה שהרג את עשיו. ובסוף כמה סוטה דף י"ג עמוד א', באמר חושים בן דן, שקל קולפה ומחה הרשי, וכך כן, שהוא מקל או ברזל ומחה את ראשו, מה שנקרא, פרף את ראשו, לעשיו, וניתרו העיניים, נפלו העיניים של עשיו, ונפלו הקרעה, ונפלו, כן, הקרעה ביעקב. שמה אומר התוספות לא מת באותה הקאה עד שעמד עליו יהודה והרגו. תוספות בא ואומר שכן, לא היה סקריקון ביהודה בהרוגי מלחמה. סקריקון זה מין טיפוסים כאלה שהם עובדי כוכבים, כך אומר רשי, שהם היו רוצחים, הם היו עובדי עבודה זרה, באים בתקופת המלחמה של טיטוס, כן, רוצחים, עובדי עבודה זרה באים רוצחים יהודים. אז היהודי היה נותן לו את הקרקע בפדיון נפשו, ואומר לו, שא קרקע זו ואל תמיתני, כך אומר רשי. זה היה, כן? אז כאן הוא אומר, למה בהרוגי, לא היה סקריקון ביהודה, בהרוגי מלחמה, אז הוא אומר רשי, מכיוון ש... הוא אומר תוספות, ביהודה בהרוגי מלחמה, ירושלים בראשונה גזרו גזרה על יהודה, הם כן, לפי שמסורת בידם, מאבותם, שיהודה הרג את עשיו. ככה הם יודעים, ככה אפילו עשיו יודע, כן? בני עשיו יודעים, שמי שהרג זה בסופו של דבר משיח בן דוד עתיד, מה שהיה הוא שיהיה, הוא עתיד בסופו של דבר להכניע ולהכריע את עשיו. מעניין זה ש... רק שנייה לרגע. אתה שומע רוני? הלו? כן, הרב, אנחנו שומעים אתכם, כן. אז אני ראיתי גם בקינות, בתשעה באב,
יש משהו מוזר בקינו. הנוצרים מופיעים בקינות עצמם. למשל, מצאתי את אחת הקינות שאנחנו קוראים בתפילת שחרית, תשעה באב, וגם אבן הזוחלת, ואש מתה, לילי התה, במקום משוחלת, ויוקד, בית המוקר, וגם אבן הזוחלת, ושלח אל לגבריאל, וזרק שם גחלת, אזי נוצרים הצרים כל נתנו בבית מועדי. ברך דודי ובש דודי וגם גלה כבודי. זאת אומרת, אזי נוצרים הצרים כל נתנו בבית מועדי. התקופה הזאת זה 40 שנה אחרי, אפילו לשיטתם, כבר הייתה הנצרות קיימת. הם צמחו לעד כשהם ראו שבית המקדש נחרב. ועליהם אתה אומר ברך דודי ובש דודי וגם גלה כבודי, כי הם כל נתנו בבית מועדי. ושים לב לשירה פה, כי אם כאילו הקדוש ברוך הוא שולח את אבן הזוחלת, שלח אל גבריאל, והוא זורק שם גחלת, ואז מידת הדין פוגעת כאן בית המקדש, אז נוצרים, עצרים, כל נתנו בבית מועדי. לפעמים אנחנו לא שמים לב למה שכתוב, אבל בעצם בקינות עצמם אנחנו יכולים לראות בדיוק את ההגדרה מי הוא האויב, אתה מבין? כשאתה בא לצאת למערכה, למלחמה, אתה חייב להגדיר לעצמך א', אויב, קרקע, זמן ומרחב, כן? כל מיני דברים שאתה צריך לדעת כדי יום העין שאת השים, מתי אתה תוקף, צריך להכיר את האויב, איזה כלי מלחמה יש לו, תוואי השטח. להכיר את האויב, גם במלחמה רוחנית זה כך. צריך להכיר, מאויבי תחכמני, אומר דוד המלך, הוא מורם ורבם של בעלי תשובה, למדה פושעים ברכך וחטאים עליך ישובו, אז הוא מלמד אותנו, כן, להסתכל ולהתבונן, ולראות ולהגדיר את האויב, כדי לדעת איפה הבטן הרכה שלנו, כי האויב יודע להגדיר איפה הבטן הרכה שלנו, הוא מחפש את הבטן הרכה כדי לתקוף אותנו. אני אגיד לך סוד גדול שמתרחש בימים האלה מתחת לאפנו, ואנחנו לא שמים לב. אבל לפני כן אני אומר כך. ראיתי עוד קינה בתפילת שחרית, שאומרת, שים לב, ראשים מים לפקוט ולספוד, במקדש מורש כעת וכיפוד, מים לספוד לבכי ולרפוד, לראות טרפים תחת אפוד, ו... נגע נראה בשתי וערב בבית הארון ולוחות חורב. שוב פעם, ונגע נראה בשתי וערב בבית הארון ולוחות חורב. שוב פעם, איך פתאום זה הגיע לקינות שלנו? מה זה שתי וערב? שתי וערב מסבל את הנצרות. זה הסמל הגדול של הנצרות. היום, בימים אלו, הגיעו נוצרים מקנדה. הם הגיעו להר ציון. הם הגיעו לשדה המפורסמת, שדה שמעל לקברי המלאכים. והם לוקחים אבנים. עם אבנים, הם מסדרים את האבנים עם מילים באנגלית, כן? שאומר, אם אנחנו רושם זכרו אותו האיש, הוא המשיח. הם מצפים שבחג סוכות הקרוב הוא יתגלה, יימח שמו של זכרו, ואיפה? בדיוק בשדה הזה שאנחנו מדברים עליו. אותו מתחם של מלכי בית דוד, בכניסה למנהרה התת-קרקעית, המקום המבוקש ביותר עלי אדמות, אנחנו נאבקים עליו, כי מלכי בית דוד זה בחינת היסוד, כן? עם בית המקדש ובחינת המלכות, זה בחינת היסוד. והיסוד הוא זה שבעצם מוריק שפע למלכות. אז ידוע שבכלל בית המקדש בתהליך הבנייה שלו, איך הוא נבנה? קודם כל ארון הברית מגיע 44 שנה להר ציון, ורק אחר כך משם הוא עובר למלכות, מהיסוד למלכות, מה? שני לוחות הברית, מהי גבורות, איך הסודים, זה כאילו זה בחינה של זרע קודש. במידה מסוימת בצורה משלית זה בחינה של זיווג רוחני.
ואותו ארון הברית הוא זה שעובר, אותו דבר גם היה מזבח שהיה נמצא בהר ציון, לפני שדוד המלך נוצא את המזבח, שהיה בהר המוריה, והוא קנה את השדה מרבנה היבוסי, אבל הוא לא דוד כיף הוא מקום המזבח, כל בניין בית המידה שהוא, הוא סביב מקום המזבח, ולכן הוא לא יכול לבנות את המזבח, עד שמתגלה אליו, כן, אחר כך מלאך, כן, ובאמצעות גד הנביא, ובסופו של דבר הוא מוצא את מקום המקדש, והוא מוצא מקום המזבח, ומשם הוא קובע את כל, את כל המבנה, ומכין את הכל. בכל פנים, היסוד, ביסוד נאחזים, נאחזת קליפת הנצרות. והנה פה הם מצפים ומאחלים שבחג הסוכות זה מה שהולך להתרחש. הם מבינים את הקץ, גם אנחנו מבינים את הקץ. אני יכול להסכים איתם בדבר אחד, ששם מתגלה משיח בן דוד. רק מה, שזה לא המשיח שאליו הם מתכוונים. למה? מכיוון שבאמת השפע יורד ליסוד. ומהיסוד יורד למלכות. היסוד דבר קר, זה באמת הר ציון, כי שם ציווה השם כברכה, החיים עד העולם. אז זה בדיוק המקום. הבעיה היא שאנחנו רואים, אנחנו נמצאים בדור, שאנחנו רואים השם ישמור, היום מה שקורה בירושלים זה שמצד הפרדה. והמלכות כבר נהפכה למינות. המלכות בית הוועד נהיה לזנות. כל מה שהגמרא מדברת על זה שאין בנביא בת שהמלכות תהפך למינות, כולו הפך לבן, ובית הוועד יהיה לזנות. אנחנו כבר רואים את זה בחוש, תסתכלו לרגע, זה אחד הסימנים של הגאולה. לצערי, אנחנו מסתכלים על זה, זה כואב, לכל יהודי זה כואב לו לראות כזה דבר, בטח בירושלים יבא קודש, זה חיול גדול, צריך למחות על זה. ואני מנצל את ההזדמנות פה, שרוני שאתה נותן לי כרגע, כדי למחות כנגד מצעד התועבה, מצעד החיול הגדול והנורא הזה, שעושים פה כל האגב תנים למיניהם. אנחנו גם מוחים על הניסיון של ההשתלטות של הנוצרים בהר ציון. אבל צריך לדעת שכל הדברים הרעים האלה שאנחנו רואים, לא צריכים לדחדך אותנו. אלא כך חז"ל קבעו את הדברים, זה המהלך של הגאולה, כך הם מראש, לזה אנחנו מצפים, כי זה מה שכתוב אצלנו בכתובים, שכך אמור להיות לפני בית משיח צדקנו, אנחנו רואים את הסימנים מתגלים לנגד עינינו, ונכון, דאבה עינינו, יש לנו תוחלת לב, והצער הזה, המטרה שלו היא לברר, זה בירור. כי מי שלא מצטער בצער גלות השכינה, לא זוכה ורואה בשמחתה. וראיתם וסחת לבכם עצמתכם כדי שהם תפרחנה, ולמי שמתאבל על ירושלים, למי שמצטער על ירושלים כשנמצאת בצערה, כשנמצאת בחרפתה, כשנמצאת ב... אני רוצה להגיד לך דבר אחד מזעזע. הרב קוק, הרב שמחה כהן קוק, יצר קשר עם אחד מהקאדים כאן בהר הבית, הוא אמר לו, תשמע, יש כאן איזה, יש כאן מצעד תועבה, אולי באמת כדאי שתפגינו נגד זה. אז הוא אמר לו, למה? לא צריך. שיהיה מצעד התועבה, והשם יראה, ויפיל אתכם לפנינו. זה מזעזע לשמוע את זה. זה עזר לראות איך שגויים מבינים את המלחמה ולכאורה יהודים לא מבינים את המלחמה, אבל יהודים כן מבינים את המלחמה. יהודים אמיתיים כן מבינים את המלחמה, רואים את זה, עיניהם קלות ומצטערים, ודע לך, דווקא הדברים האלה בסופו של דבר מחזירים את עם ישראל בתשובה. איך אומרים, גדולה עשרת טבעת, כשדברים על, מדברים על, על המן, שכשאחשוורוש הסיר את הטבעת ונתן אותה להמן ונגזרה גזירה על עם ישראל, אז זה גרם לכך שהיהודים התחילו לחזור בתשובה. כאן יש משהו אחר הרבה יותר עמוק, לא גזירה וצרה מצד שמד פיזי, אלא יש פה איזה שמד רוחני, שניסיון שכל מיני גורמים, אתה יודע, גם של הקרן החדשה לישראל, וכל האימח שמם האלה שכל ערב רב, שמנסים באמת להשמיד אותנו רוחנית. אבל
דווקא בגלל זה, עם ישראל יותר התחזק. הוא יראה, הוא יראה את זה, יראה את השקר, הוא יראה את הניסיון המגמתי הזה של הכנסייה, של האבנגליסטים שמגיעים לכאן לחג סוכות. וככל שעם ישראל רואה שמנסים לכבוש אותו, אז הוא מתמרמר יותר, והוא מזדעק יותר. וזה יגיע עד למצב שתעלה שבעתם אל האלוקים, אבל לא בגלל איזה מצוקה פיזית, אלא מצוקה רוחנית של ניסיון של שמד רוחני, שבאמת תהיה התעוררות רוחנית של, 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 של הנשמה, של מה עושים פה רגע, יכול להיות שהם יהיו מדושני עולג מבחינה פיזית. אבל הצרה שתהיה מבחינה רוחנית, בסופו של דבר תברר את היהודים האמיתיים שלא יכולו לסבול את המצב הזה, שאנשים בצורה מגמתית מנסים להשמיד אותנו, אם זה אונסקו, אם זה האומות המאוחדות, אם זה האיחוד האירופי, אם זה הסדר העולמי, כל הגורמים למינו, ותיקן, כולם חברו יחד, על עמך יערים וסוד, יצבו ספונך, אמרו לכוון החדה מגוי ולא עזר שם ישראל עוד, ודווקא בגלל זה צרה היא ליעקב, אבל צרה רוחנית, וממנה יבשע ישועה רוחנית. לכן צריך לדעת שזה שישנם ערב רב בישראל, אתם יודעים, זה לא סוד גדול. הראשון בר יוחאי כבר כתב בספר הזוהר, כתב פרשת נשוא, דף קכ"ה עמוד ב', הוא כותב, ונעשו הערב רב רואים על ישראל שהם צאן הקדוש ברוך הוא, ואנשי חיל וירעכת מסובבים מעיר לעיר ולא יחוננו. וכל החכמים ואנשי חיל וירעכת נמצאים בצער ובדוחק ובארגון, חשובים ככלבים. אנחנו צובחים בקו הגאולה, נחשבים ביניהם ככלבים, מי בכלל מתייחס אלינו כביכול? מה, בימין נתניהו, זה ברור שהוא נתן את ההוראה לתת את המתחם הזה לניר ברקת, לתת את המתחם הזה לכנסייה היוונית אורתודוקסית. זה בא מאוד מגבוה. זה אנחנו יודעים אפילו מתוך העירייה עצמה, תוך שדיברנו עם אנשים שמוברגים היטב, ודאגו לומר לנו שדברים הם ממש ממש מגבוה. זאת אומרת ש... אתה מבין, אבל אנחנו יכולים ללכת ולדבר ולצעוק, זה לא משנה. עם ישראל רואה את העוול, מתחיל למרוד כנגד הדבר הזה, מתחיל להתחבר לקדוש ברוך הוא יותר, הוא מבין שמרמים אותו, מבין שמנסים לעשוק אותו, מבין שנמצא בשמד רוחני, וככה עם ישראל מתברר החוצה, ומתחיל לחזור בתשובה לקדוש ברוך הוא. ואילו הערב רב הם עשירים, בשלווה, בשמחה, בלי צער, בלי ארגון כלל, גזלנים, בעלי שוחד, שהם שופטים וראשי העם, עליהם נאמר, היו צרי עלי ראש. גם הגאון מווילנה כותב בספר הזה בכל התור, הוא כותב את זה וככה. לפי שיטת הגר"א, הרב הלל משקלוב, כן, כותב, של מורו ברבו, הרב מווילנה, כן? שיטת הגר"א. הוא כותב ככה, על פי רבנו הגר"א ז"ל, עלינו לבוא לעזרת השם בגיבורים. תפקיד הכללי של שני המשיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, הוא הגנה ומלחמה נגד שלושת ראשי הקליפות, עשיו, ישמעאל וערב רב. ההזדבדות של עשיו וישמעאל, ישמעאל מנסה להשתלט על הר הבית, כן, מה שנקרא לה נוקבה, יש להם את חג הנקבה, כן, הנוקבה, ועשיו על הדוחרה, על הר ציון, וההזדבדות שלהם נעשית על ידי ערב רב. ערב רב, בסופו של דבר, נמצא בתוכנו גיס חמישי. היא על ידי ארמילוס, שר הערב רב, וארמילוס, אנחנו כבר זיהינו את זהותו של ארמילוס, בעצם היא ישו, אותו ימח שם ראשון זכרו, הוא שר הערב רב, שהמריד כבר בתקופת הבית השני את כל עמי הארצות נגד הסנהדרין, נגד המנהיגות היהודית, וכבר אז גרם לשנאת חינם, ושנאת חינם הכוונה במקום, שנאת חינם זה במקום לאהוב תלמידי חכמים, במקום להיכנע לתלמידי חכמים, במקום שתלמידי חכמים מאירים את העולם, מביאים ברכה לעולם, וישנו אותם על חינם, על לא כלום, ולנסות להמריד כנגד
כנגד תלמידי חכמים. במקום לכבד תלמידי חכמים, על כך שהם מביאים את הברכה לעולם. אז אותו האיש הוא שר הערב רב, הוא שר המרד, שמריד את עמי הארצות נגד תלמידי חכמים. וכך גם באחרית הימים. מצב נוסף, יש בו גם חלק מהאלה שנראים חרדים שגם הם מרד רב. נכון, יש גם וגם, זה לא הולך לפי הבגדים, זה לא הולך לפי הבגדים. ישנם אנשים שאולי הם נראים חילונים, אבל יש להם עירת שמיים גדולה, והם כן, שומרים מצוות, הם מכבדים תלמידי חכמים, מכירים תלמידי חכמים, שומרים שבת, עושים מה שהם יודעים, הם לא חכמים גדולים, אבל ברגע של אמת הם התעוררו לתשובה אמיתית. יש כאלה הרב שבזמן שאנחנו צמים בתשעה באב ובוכים על בית המקדש כבר מוצאים ומכינים משפחות חרדיות שמכינות את המזוודות בשמחה רבה לטוס לאיטליה, למקום שמנה התחילה עבודה זרה, שמנה נמצא הוותיקן. אז וזה ארגון שהמול חרדי. כן, תראה, אני אמר לך, כל אחד זה, אבל אני זוכר את עצמי הולך לסדרת הרצאות באוסטריה, הייתי באוסטריה סוט הרצאות. היה לי כמה ימי חופש. ובחופש האלה יכולתי באמת להגיע למחנות השמדה ולראות את זה. פשוט לא יכולתי, פשוט נפשית. לא יכולתי ללכת, לא היה לי מה לעשות. הייתי כל היום בדירה, היה לי הרצאה אחת בערב, במלון, הרצאה אחת בלילה. וכאילו כל היום יכולתי להסתובב, אני יכול לומר לך שפשוט החלטתי שאני לא אוהב לראות את המקומות האלה, אני לא יכול. אז אני, שאני מדבר איתך על שמד פיזי, קל וחומר שמד רוחני, שללכת לאיטליה, אתה יודע, לזכור מה קרה שם, אתה יודע, לא צריך לספר לך איזה דברים הם היו עושים. האיטלקים, אני לא יודע אם אתה שמעת על המנהג הזה שהם היו עושים פעם אחת ל-70 שנה, לא בעצם, כי כל שנה הם היו לוקחים יהודים, מכניסים אותם בתוך חבית עם מסמרים, מגלגלים אותם ברחובות העיר. זה היה לפני הרבה שנים אמנם, כן, אבל מה שהם היו עושים, הוא היה מתמסמר כולו. אז אני פשוט אומר את הדברים האלה כי זה כואב לנו, אני לא סתם מדברים על זה, זה לא תיאוריות. אני יושב פה עם אדון שראיתי אותו, שלי דברות, שכתוב פה, העצמה זוגית באיטליה, שימו לב, מה שכל גדולי תורה יצאו נגד זה, של הקאוצ'ין, אימון אישי, עבודות זרות למיניהם, כי דברות מוצאה זה בריש גלי, העצמה זוגית באיטליה, בקיצור, בתשעה, ביוד באב, הם טסים לאיטליה למלון, חמישה כוכבים, ארוחות גורמה, עם טבח קולינרי, עם נוף נפלא, עם הכל, הכל. מתי זה? אנשים במקום יצאו בתשעה באב, הם עסוקים בלארוז מזוודות, משפחות חרדיות אורזות מזוודות, מתכוננות בשמחה לטוס למחרת לאיטליה. ואיפה זה איטליה? לאן הם לוקחים אותם בכלל? זה דברים שבשביל זה אני שואל, אם זה עם ישראל, או שחס ושלום אנחנו כבר יודעים מה, כי לעשות את זה בתשעה באב, להכין את האנשים לנסוע לאיטליה, לחופשה, שאנשים, משפחות חרדיות, זה פשוט לא מסתבר מחשב. רוני, אתה לא יכול לשפוט, יכול להיות שיש שם נוף לוותיקן, אז זה גם יכול להיות, ואי אפשר לשפוט אף אחד, אתה לא... אבל בואו נחזור לנקודה שלנו. כן, גם לא לשפוט, הקשרות שם בטוח במלון הזה של האפיפיור, אני בטוח שיש לו חותמת קשרות שם במלון הזה. התפקיד הכללי של שני המשיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, זה הגנה ומלחמה נגד שלושת ראשי הקליפות, עשיו, ישמעאל וערב רב. ההזדווגות של עשיו וישמעאל, הזיווג עצמו, על ידי ארמילוס שר ערב רב, ויכולה להחריב את ישראל ואת כל העולם רחמן האסלאם. הזיווג הזה זה לא רק קליפה בבני אדם, כן? אלא זה גם קליפה שנאחזת במקום ויונקת ממקום. היום ברור לנו שקליפת ישמעאל יונקת מהר המוריה. אנחנו רק תשים, אני יודע מה, מגנומטר ותראה מה קורה שם בהר המוריה. כן? הם פשוט, הקליפה הזו נאחזה חזק בהר המוריה. לא כזאת גם כן, הקליפת עשיו נאחזה חזק מאוד
בהר ציון, ומנסה ליטול את המלכות, ממש כמו גוליית הפלישתי מדוד המלך, ולתת אותו למח שלום של מזיבו לאותו האיש, כביכול. מה שנקרא, to take over, כן? ולקחת, לקחת במקום, ליטול את המלכות ממי שהמלכות שלו. ולמעשה, כמו שאמרתי, הזיווג זה נעשה ידי שר הערב רב. שר הערב רב הוא, נכון, זה אותו האיש, הוא יהודי. בדרך כלל היהודים האלה שמדובר עליהם שהם כיהודים, אז האימא שלו יהודיה, כן, הוא בת איש ישראלי. לא כתוב על אותו ישראלי, כן, שהמקלל, הוא לא כתוב עליו איש ישראלי, כתוב עליו בת ישראלי. בן איש ישראלי, בן אישה ישראלית. הוא בן אישה ישראלית, אבל הוא לא ישראלי. והנקודה היא שמאוד מאוד מעניין, הוא דווקא רוצה לטוע את תועלו, איפה? אותו רוצה לטוע את תועלו, אם אתה זוכר, המקלל, הרי מה היה הסיפור? הוא רוצה לטוע את תועלו בשבט דן. ואחר כך משה רבנו עושה, כן, אחרי משפט, משה רבנו, אתה לא יכול להתראה את עולך במחנה דן, ואז הוא פשוט יצא וכילן, נכון? מה הוא היה? הוא היה צריך להסתפח לערב רב, שיזדחל מאחורנית, הוא לא יכול להתכנס לשבטים, למרות שאמא שלו הייתה שלומית בדברי, משבט דן, אבל אבא שלו היה מצרי. הוא בעצם יצר את ה יצר יצר את ה את ה אומר את ה מריבה, את הכללה, את הצרה, ככה זה ראש הערב רב. ובאמת ספר עמק המלך מצביע עליו כעל גלגולו, על אותו איש שישו עם משהו שם זכרו, כעל גלגולו של אותו מקלל, של אותו ביתה של שלומית בת עברי, בנה של שלומית, שלומית בת עברי, בעבר הרחוק, כן? וקליפת ערב רב, נכון שהוא באמת לפי ההלכה היהודי, אם יש לו יהודייה, אבל כל פנים, הם ממיתים עלינו הרבה פעמים אסון, יכולה להחריב את ישראל ואת כל עולם רחמנא ליצלן. ובזה עיקר עבודתנו ומלחמתנו אנו, לשבר ולמגר את כוח הערב רב מישראל, שמתיר מצעדי גאווה בישראל, ומתיר הייתי אומר, חילול השם בירושלים עיר הקודש, ומתיר את הכנסייה היוונית, ונותן לכנסייה היוונית כל מה שהיא מבקשת, כולל את דוד המלך וכולל הכל, מה מוכר את כל אושיות התרבות וההיסטוריה של העם היהודי. הערב רב הוא שונאנו הכי גדול, הוא המפריד בין שני המשיחים, והוא המחבר שני הקליטות. לא לשכוח הרב את העניין שביבי נתניהו לא מזמן עמד באיזה מקום, אם הבנתי נכון, באום, ואמר ש המקום היחידי והכי פתוח בעולם ליצורים האלה שעולים מירושלים עכשיו, אז זה בעצם בישראל, שזה מקום הכי נאור. הוא לא הבין, או שהוא טיפש ולא הבין שזה היה לחזור אחורנית, זה לא נאור, זה לחזור לסדום. הוא לא קלט את זה, שזה לא להתקדם קדימה, זה לחזור אחורה, הוא פשוט טיפש. סדום זה לדור, זה יותר מזה, זה דור הפלגה. זה לסדר עולמי ולתת את ירושלים כבירת הסדר עולמי, כשאתה אומר בעצם היא בינלאומית, אנחנו בינלאומיים, אנחנו, כמו שאמרנו, ערב רב הוא שונאנו הכי גדול, הוא המפריד בין שני המשיחים. הוא גם, כמו שאמרתי, מחבר את שתי הקליפות. קליפת הערב רב פועלת רק בדרך של אחיזת עיניים ורק בעקיפין, כמו שפועלת הקרן החדשה לישראל. ולכן המלחמה בערב רב, המלחמה בקרן, אני לא מדבר על מלחמה פיזית. דבר על מלחמה, מלחמת אידיאולוגיות, מלחמה תיכון, כן? אני לא מדבר על מלחמה חס וחלילה שאינה, אלא מלחמת אידיאולוגיות, כן? מלחמת, לפי כללי הכללים האפשריים, בוא נאמר ככה. לכן המלחמה בערב רב היא המלחמה הכי קשה ומרה. עלינו להתגבר בכל שריק כוחותינו במלחמה הזו, וכל מי שאינו עוסק בפועל במלחמה נגד הערב רב, נעשה ממילא שותף לקליפת הערב רב, ויהיה מי שיהיה מוטב לו שלא נברא. זה אומר רב הלל משקלוף לפני 250 שנה, בתגרז, דון וילנה. דברים קשים. הרב, הערב רב בעצם רוצה להכניס את התרבות של הגויים לתוך הבתים,
של המשפחות החרדיות והדתיות, ואחד מהדרכים שלו זה בעצם זה להכניס את כל האייפונים, כל האינטרנט ואת הטלוויזיות לתוך הבתים החרדיים, כי מאז הם מניחים שתוך זמן קצר כולם יפכו לחילונים שם. ומוכנים זה גם טכנולוגיה, זה גם אידיאולוגיה בתוך הטכנולוגיה. זאת אומרת, יש פה השקפות עולם, תוכניות כפירה, תבין, דעות כוזבות, אמונות שהן מנותקות לחלוטין קודשרית, והם מעבירים את זה דרך אותם תקשורת. תראה, נכון שאנשים שואלים את עצמם, רגע, מה קורה פה? מה זה בסך הכל הייפון? מה זה בסך הכל אינטרנט? זה יכול להיות כלי חיובי. זה היה באופן היפותטי יכול להיות כלי חיובי, אבל למה זה לא כלי חיובי? מסיבה אחת, כיוון שמי ששולט בכלים הללו ומשתמש בהם בתור אג'נדה מסודרת ועקבית כדי להוביל מהלכים עולמיים, זה אנשים אתאיסטים, זה אנשים שיש להם מטרות, יש להם אג'נדות, הם מכתיבים אותם בצורה שיטתית. זה לא מקום חופשי, האינטרנט הוא לא מקום חופשי כמו שאנשים סבורים, אלא יש פה ממש הרעלה ציבורית, בשיטתיות. ולכן מי שנמצא שם נמצא תחת מחבש, לאט לאט הוא לא שם לב אפילו תחת מחבש מגמתי, כביכול עם השליה של דמוקרטיה, כביכול עם הגשה של חופש, אבל בסופו של דבר הם יתנו לאידיאולוגיות מאוד מאוד מסוימות לנצח ולהישאר ולהיות מונצחות על אידיאולוגיות אחרות שלא מוצאת חון בהם, לא להישאר על המפה, ולתת יותר תוקף, חוסן, עוצמה, חוזק לדברים שהם רוצים לקדם, וזה לא בדיוק החזון של התנ"ך, אלא זה בדיוק ההפך. אני בעבר הקראתי, כדי להסביר יותר למה השר של ערב רב, שהוא עמילוס, זה בעצם אותו האיש, אותו נוצרי, אז אמרתי שבעצם רבי שם בר יוחאי אמר לנו בתיקון 66, ודא איהו דמאן יקוד שבריחו לאדם ומת הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, וישו חייבה בהי הווה משתדל. כן, וישו חייב ברשע, בזה הוא היה משתדל. ומה? בעת הדעת טוב ורע. מה? הוא מסביר לפני כן, אני לא אכנס לזה כרגע, בכל מיני כשפים ומגיה ועניינים, וזה בדיוק העניין. מחשפים, וזה כולל גם חוכמה טכנולוגית וגם כוחות כישוף. כל החוכמות האלה מכל הסוגים למיניהם, בסופו של דבר מעצים אחד את השני, מכפלות כוח שבהן מועברת אידיאולוגיה של המאפיה העולמית, שיש להם אידיאולוגיה מסודרת. ישו חייבה בהיה ומשתדל, ודור אנוש ודור המבול ודור הפלגה. וקוד שבריחו, קרלון מן המעדן, מעלמה דעתה, ודאיו כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. וזה, לזה הכוונה, עליהם נאמר, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. למי? על דור אנוש, דור המבול, דור הפלגה, וישו. שאותם עקר מהעולם, מהעולם הזה, כן, ועליהם נאמר, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות, מות בעלמה דן, תמות בעלמה דעתה. וחוב הדע, והחובה הזו, וההתעסקות הזו, עם עץ הדע, טוב ורע, עם הנושא של כשפים, ועבודת כוכבים ומזלות, ועבודה זרה, החובה הזאת גרמה חורבן בית המקדש, וגלות ישראל בין האומות, בין האומים דעלמה, והתקטלו מן היבו. הזוהר שם אצבע על ישו בתקופת בית המקדש השני. והוא אומר, דע לך, נכון, ודור המבול היה חורבן, דור אנוש היה חורבן, שליש מהעולם מוצף, דור הפלגה היה חורבן, הקדוש ברוך הוא הניש אותם, כפי שניתנו בשיעורים קודמים, הקדוש ברוך הוא לקח אותם, הכניס אותם לצייה, לנשייה, לגיא, כן, מתחת לאדמה, שלוש מקומות, כי אותו מגדר, כפי שאמרנו, היו לו כמה קומות, קומה העליונה שלו נשרפה, קומה אחת נבלעה באדמה, כן, וקומה אחת בסופו של דבר נשאר מעל פני האדמה, ושלוש סוגים של אנשים שהשתתפו במרידה הגדולה הזו של דור הפלגה, כל אחד מהם הגיע לארץ תחתונה אחרת,
כן, כפי שדיברנו על זה בשיעורים קודמים. לכן, היה שם גם כן אסון, ומונה עוד פעם, מונה אדם אחד יחיד פתאום. יש מונה דור, שלוש דורות, מונה אדם אחד ביחיד, יש. וכאן, כפי שאמרתי, זה היסוד של שנאת חינם בבית שני, שבגלל נחרב בית המקדש, על איזה רקע היה, הייתה שנאת חינם, הרקע היה על הרקע המרדה של אותו האיש, את עמי ארצות נגד תלמידי חכמים, ושנאת חינם הזו, שדווקא בעמי ארצות כנגד תלמידי חכמים, הובילה לחורבן בית המקדש. בסופו של דבר, תורה היה, הייתה תורה, אנשים שמרו, תורה ומצוות. אבל ברגע שישנם מרידה ומתחילים לפקפק בסמכותם של גדולי הדור, של הסנהדרין, של... וזה כל, אגב, זה כל הרעיון של הנצרות, שהם לא מקבלים בכלל את הפסק של הסנהדרין ומאשימים את הסנהדרין ומוצאים את מבחינתם את ישו זכאי והסנהדרין כולו חייב. למה? מכיוון שהוא בעצמו כל העניין שלו, כל המהות שלו זה לעמוד מול ולהמריד כנגד כל המנהיגות של העם היהודי ולהסניס שנאת חינם. אז זה היה השורש של השנאת חינם. על מה? שוב, אני הדגשתי זה בעבר, שבסופו של דבר יש לנו גמרא בנושא גיטין שאומרת, הוא מספר את הסיפור של אותו האיש, שכשהוא ירד למצרים, הם ירדו בתקופת אלכסנדר ינאי למצרים, אלכסנדר ינאי רצה להיות כהן גדול, הוא רדף, הוא היה מלך, הוא רצה גם להיות כהן גדול, כמו כל בית חשמונאי, שהיו גם מלכים וגם, הוא הייתה איזה מין יוקרה כזאת שהוא רצה לעצמו, ולא לשם שמיים, וחכמי ישראל לא הסכימו שהוא יהיה כהן גדול, מכיוון שאמו הייתה בשבי, ובידוע מה קרה איתה בשבי, ולא בטוח שהוא יכול להיות בכל כהן גדול, כי יכול להיות שהיא נמצא בשבי. והוא תוצר של פגום שלא יכול להיות כהן גדול. עוד פנים, הוא עדף את חכמי ישראל, הם ברחו למצרים, ובדרך חזרה, כל הסיפור היה שבסופו של דבר, רבי שמעון בן פרחיה, כשהם חוזרים אחרי שרבי שמעון בן שטח, שהיה גיסו של אלכסנדר ינאי, מקבל את ההודעה שהוא לא, לקרוא לחכמי ישראל, הוא לא ירדוף אותם, מתאמן את התורה בישראל, הוא צריך אותה. אז הוא שולח שליחים לקרוא לחכמי ישראל ומתאר בלי, ורבי שמעון בן פרחיה חוזרים חזרה במצרים, וכל העניין היה בושה. בסופו של דבר, אחרי שהם נכנסו לאכסניה, ורבי שמעון בן פרחיה פתח בכבודה של אכסניה, ואותו האיש דיבר על עיניה, הפרוטות של אותה אישה, והתחיל עם ענייני צניעות, שלא היו מתאים לקודים החברתיים של תנאים בדורם, אז מה קרה? אז רבי שמעון בן פרחיה נידע אותו, הבין שהוא לא יצא בשלום ממצרים, כי הוא פגום בענייני צניעות, אז מן הסתם הוא לא יצא בשלום מכשפי מצרים, כי בדרך כלל לא חתו ישראל בעבודה זרה, אלא כדי להתיר להם הריות. בסופו של דבר הוא נפגם בהריות, מכיוון איפשהו נפגם גם כן, היה גם בן איש מצרי, בכל מקרה הוא היה בן איש מצרי, כיוון שאנחנו יודעים שהיה חייל רומאי, פדירה, שבעל אישה הרוסה, וכך נולד אותו ממזר, כפי שכותב, עם קורבן נתנאל. למרות שהרמות שהוא קשר היה, אבל הקופנים, יש בזה מחלוקת, רבי יוחנן אומר שזה ממזר, כן? אבל הקופנים לא משנה, אנחנו לא נדון בעניין הזה, אבל הוא, כל העניין שלו זה שהוא התבייש, כי הוא בא וביקש, רבי שמעון בן פרחיה שקבל אותו פעם, פעמיים, פעם שלישית על באמצע קריאת שמע, והוא דחה אותו, ורוב בושה על האגו שלו, על האגו שלו, כן? אמרתי שכשאדם עולה לעולם האמת, אז כל העניין והבושה, אין לו מאיפה להסתתר, אין לו אפפיים לעצום אפילו. רוצה לעצום, רוצה רק לא, מרוב עוצמת הבושה, אין דבר יותר עוצמתי, אין בושה כזאת בעולם שלנו. אז העניין הוא שכל האדם שמרבים בחברו ברבים אין אחרי כל העולם הבא, כי בעצם הוא בעצם כאילו מכחיש את זכות קיומו, הוא כאילו מבטל את ההכרה בקיומו, אתה מבין בזה שהוא בא ומבייש אותו ככה, כי הוא לא מכיר שיש בו צלם אנוש, שיש בו צלם אלוקים. זה רגיש מבייש אותו בציבור.
אז זה מין ביטול כזה שאתה עושה, זה כמו אתה מבאר חמץ, אתה כאילו בלבאר חמץ, כאילו אין בו שום צד טוב. והעניין הוא שאותו האיש, למרות שהאיש הזה מפחד, נדע אותו וחיים אותו בצדק, הגדול הדור, והוא ראה בו פגם, ולא רוצה שיקלקל את חכמי ישראל, ובאמת היה ראוי לנידוי כדי לעורר אותו לתשובה. אבל מרוב בושה, מרוב וברוב הגאווה שהייתה לו, כדי שהוא ראה שהוא לא קיבל אותו, הלך זקף לבנה, והשתחווה לפשטו, העמיד אידיאולוגיה של עבודה זוהר, והשתחווה לאותה אידיאולוגיה שהוא יצר במו ידיו, והוא זקף את הלבנה, הוא יצר אותה, הוא כביכול יצר שהוא אבן הפינה, אבן מעשו אבנים יותר לראש פינה, וכך הקים לעצמו דת משלו. על הבסיס של מה? של בושה. אבל הנקודה היא שבסופו של דבר, מה שהוא עשה, והוא גרם להמריד את כל עמי הארצות כנגד תלמידי חכמים, על מה? על הדבר הזה, על הבושה שהייתה לו. על זה שסילקו אותו והציגו אותו בתור, יכול, וסילקו אותו מתוך המחנה הקדוש, כן? עוד הוא היה כביכול רגיש באיזשהו שלב, בין מסוימת, כי אבא שלו היה מצרי, גוי, והיה אפשר בהחלט לחשוד אותו שהוא באמת דבק במסורת אביו ולא במסורת אמו, וכשהוא יצא למצרים אז נגדע בקשחים מצד שזה גם קשר. זה ממש דומה לסיפור של קמצא ובר קמצא. רק מה, הסיפור של קמצא ובר קמצא, באמת התוכחה שתוכחה של חכמי ישראל נותנים, יהודי ליהודי. שיהודים בדורם, כן, דאגו יותר לכבוד המקום, אבל פחות לכבוד האדם, כן? רק מה, מי שפה לא דאג לכבוד האדם, ביותר, זה שר הערב רב, שבגלל עניינים אישיים שלו, כן, או בגלל, הוא פשוט החליט להחדיר שנאת חינם בתוך עם ישראל, כאילו משתף פעולה עם האויב, כדי להחריב את עם ישראל, מתוך נקמנות ומתוך גאווה ומתוך שטנה. זה שר הערב רב. אנחנו רואים, הגאון מוילנה כותב על שנאת חינם. כותב שיש הבדל בין חטא נגלה לחטא נסתר. חטא, יש חטאים נגלה, בית המקדש הראשון נחרב, נגלה אבונם, לכן גם נגלה קיצם. נגלה אבונם, על מה נחרב את המקדש הראשון? על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. נגלה אבונם, נגלה קיצם, אחרי 70 שנה, חברו חזרה. הם ידעו אוויר מי אני בא בדיוק את החזרה. אבל בית שני שלא נגלה אבונם, כי החטא היה נסתר. שנאת חינם זה משהו פנימי. ולכן, הרי אי אפשר לראות אדם, כמי פסנאי את הריחה בלבביך. השנאה היא בלב, זה דבר שאי אפשר לראות. האומנים הגדולים בשנאת חינם בעולם, שהחדירו את האינפקציה הזאת לעם ישראל, זה עשיו. למה? כי עשיו נמשל לחזיר. יש לו סימני טהרה חיצוניים. סימני הטהרה החיצוניים שלו, כן, זה מפריס פרסה, כמו החזיר, אחרי עצמאה, אבל הוא לא מעלה גירה ואין פרו כברו, כיוון שהוא שונא בלב, יש לו, אין לו סימן טהרה פנימי. וכך כותב הגאון מוילנה, הוא כותב, זה הגמרא במסכת יומא דף ט', זאת אומרת, ראשונים שנגלה אבונם, נגלה קיצם. אחרונים שלא נגלה אבונם, לא נגלה קיצם. כי הרי בית ראשון נחרב בגלל ג' עבירות חמורות, עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. ולמרות שהן עבירות גדולות מאוד וחמורות מאוד, מכיוון שנגלה עוונם, היינו שהעוון הוא גלוי ונודע לחוטא. לכן ממילא יש לו דרך תשובה. הוא יכול לשוב על חטאו ולתקן את מה שהוא קלקל, כי הדברים נגלים ונראים. נקרים, הוא עובד עבודה זרה או לא? הוא ממשיך עם גילוי עריות, שפיכות דמים, זה דברים חיצוניים. עוד אפשר לראות אותם ולעמוד אותם ולבקר אותם ולחזור עליהם בתשובה.
לכן בסוף 70 שנה מחורבן בית ראשון, שבו מגלות בבל ובנות בית שני. אבל האחרונים, היינו דור החורבן בבית שני, לא נגלה אבונם. שאבונו אינו מגולה להצביע על החוטה, כי שנאה חינם דברים שבלב, מסורים ללב. ויכול החוטה לומר, לא חטאתי, לא נכון, אני לא שונא. כל ה... ברגע שאנחנו מושפעים מייסב, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים את התרמית הזאת, את המרמה, כיצד בפיו. לא, אני אוהב אותך. ובליבו ירשים ורבו. הכפילות הזאת, הצביעות הזאת של עשיו, היא דבר שנו את עשיו שנאתי. יעקב אהבתי ואת עשיו שנאתי. אין תוכו כברו לחלוטין. הוא יותר מזה. אם לא היה לו סימני טהרה חיצוניים, ניחא. היה אפשר לראות שהוא טמא בחוץ, טמא בפנים. זה יותר טוב. רק כשיש לו סימני טהרה מבחוץ, הוא משתמש בהם ומנצל אותם לרעה, כדי להיראות כאילו טוב. ובפנים, בתוך הלב, הוא שונא גדול מאוד. ולכן יש לו מח... זה שיש לו סימני טהרה חיצוניים, זה עוד יותר גרוע. כי בסופו של דבר, הכל מתחיל מבפנים. העבודה צריכה להתחיל מבפנים. דבר ראשון שיהיה לו סימן, שיהיה לאדם סימני טהרה פנימיים. ואז הוא יכול להגיע להכל. יכול להגיע בסופו של דבר, להשוות צורה ליוצרה. כי יש לו מידות טובות. כי יש לו, הקב"ה ברוך הוא, ושכנתי בתוכם, הקב"ה ברוך הוא ליבם של ישראל, רחמנא ליבא ביי. ומשם זה מתחיל הכל. ויש השראת שכינה בתוך הלב, אם אל האדם מתחיל להתאר מכל העבירות שלו. לכן, מכיוון שבדור האחרון לא נגלה אבונם, לכן לא נגלה קיצם, אין קץ לגלות החל הזה, מתי יהיה סופה? הסוף. אנחנו יודעים דבר אחד. מכיוון שאנחנו לא רואים מתי עושים תשובה על החטא הפנימי הזה, אנחנו לא רואים את הקץ, אבל יש כבר פסק ברמב״ם, הרמב״ם פוסק, שאין ישראל מגלים אם כאילו עושים תשובה. נכון שזה לא דבר שנראה לעין, כי מדובר כאן על תשובה פנימית, כי רחמנא ליבא ביי, מדבר על תשובה ממה, מהחטא הזה של שנאת חינם. והמשיך בדברי קודשו להסביר על פי זה דברי חז"ל במסכת חולין. מה הגמרא אומר במסכת חולין? יפה ציפורנם של ראשונים מקרסם של אחרונים. איזה מין ביטויים הגמרא במסכת חולין, אני מדבר על זה, זה נשמע כזה גס כזה. יפה הציפורניים של הראשונים מהקרס של האחרונים. מה הגמרא רוצה להגיד פה? למה קרס זה לא האוזן, ולא הכבד, ועכשיו מה עכשיו, קרס מתקשר לקישקה, לא יודע מה. הגמרא, היא מדברת במשלים, אבל בסופו של דבר היא אומרת דברים מאוד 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 עמוקים. אלו כי הראשונים, אלו דור של בית ראשון. סיפורנם של ראשונים, הכוונה היא, כמו סימני טהרה חיצוניים, סימני טהרה חיצוניים, איך נצאים זה? נצאים באצבעות. מפריס פרסה, לא מפריס פרסה. יפה ציפורנם של ראשונים מקרסם של האחרונים. היינו כי הראשונים אלו דור של בית ראשון, והאחרונים אלו דור של בית שני. דיבור הדברים שהתורה הקדושה נתנה שני סימני טהרה לבהמות ולחיות. והם מעלה גרה ומפריס פרסה. סימן אחד הוא נסתר, מעלה גרה. סימן שני הוא גלוי, מפריס פרסה. יש לנו ארבעה מינים של בעלי חיים שהתורה מזכירה אותם, כן? ויש לנו את הגמל, הארנבת והשפן. הגמל, הארנבת והשפן הם מעלי גירה. יש להם סימן טהרה פנימי, אבל הם לא מפריסי פרסה. זאת אומרת, אין להם סימן טהרה חיצוני. הם מתוקנים מבחינת הפנימיות, כי הם מעלי גירה, אבל מצד החיצוניות הם לא מפריסי פרסה. אילו החזיר הוא בדיוק ההפך. הוא מפריס פרסה, אבל הוא לא מעלה גירה. והיינו שאצלו מקוטל הסימן הפנימי, כי הוא לא מעלה גירה. וזה אדום. רומא, כשהיא הגיעה לכאן, לכבשה, ופונטיוס פילטוס, המנהיג המצביא ששלל ביהודה, הם השפיעו על התרבות בישראל כל כך, ש...
רומא הפגנית החדירה את כל התכסיסים, את כל המרמה, את כל ההונאה הזאת, את כל השקר הזה של העמדת פנים, של שנאת חינם, של שנאה בלב. התורה הזהירה, לא תשנא אלוהיך בלבביך. אבל החזיר הצליח להכניס את הטלפיים שלו לבית קודשי הקודשים, ללב היהודי, לפעד את המקדש השני. כן? מסביר הגאון, הגאון מבינה, אומר ככה, ג' מינים, שאג, מה זה שאג? זה בעצם הראשי תיבות של שפן, ארנבת וגמל. הגמל, בגלל הגובה שלו, מסמל את גובהו, כן, כל המגבר זה כאילו עבוד עבודה זרה. אז הוא כאילו יכול מסמל את הבחינה של עבודה זרה. השפן, ידוע שהוא נועף, כמו שאומר האריזה ושאר רוח הקודש, אומר שהוא בעצם, שפן זה, הוא בעל הזכור. וגם אומות העולם יודעים את זה, ומשתמשים בשפן כסמל למיניות. והארנבת, זה כנגד שפיכות דמים. ידוע שנבוכדנצר היה אוכל דווקא בשר הענבות כדי להגביר את האכזריות שבנפשו. והוא היה מתגאה בזה שהוא יכול להכניב לו הארנבת שלמה לתוך פיו. האכזרי מאוד. אבל למרות שג' אחרת האלה יש להם סימן לאותן עבירות חמורות, כאילו הריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, עם כל זאת, הסימן הפלימי לא היה מקולקל לכלל. אין בהם רמז לסימן חינם. אך החזיר הוא זה שבגללו נחרב בית המקדש השני. הוא זה שמראה את הטלפיים שלו כמו עשיו הרשע, ולא כמו, אלא הייתי אומר ככה, עשיו הרשע, כן, הוא כמו החזיר. שבסופו של דבר, הייתי אומר, כל העניין של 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 רומא היא בעצם כמו שאמרתי החדירה אינפקציה שגרמה לחורבן, אבל אנחנו חושבים שזה רק מכיוון שהם היו פה והם שלטו עלינו. לא, הם לא עשו את זה ככה. הם סופר רמאים, אצלהם זה הפרד ומשול. יש להם שיטה של להשתחל פנימה לתוך חברה שהם לא מצליחים להשתלט עליה ולבלוע אותה לתוכם. כן, כמו אותה חיה רביעית בספר דניאל, שיש לה עשרה, יש לה שיני ברזל, יש לה עשרה קרניים, היא נראית כמו מפלסת כזאת גדולה, והיא בולעת את כל התרבויות של העולם, אבל ברגע שהיא לא יכולה לפלוע איזושהי תרבות, כמו תרבות ישראל, אז היא מדיקה ברגלה, מוחקת אותה, מרסקת אותה. וזאת הכוונה, כי אותה חיה, מה שהיא ניסתה לעשות בסופו של דבר, חיה רומית, ולהשתחל פנימה כגייס חמישי, לעודד תנועות פנימיות שקיימות בתוך עם ישראל, כמו למשל הדת החדשה הנוצרית שקמה, כאילו האמונה המשיחית שקמה, לטפח אותה מבפנים, למרות שלכאורה על פנר כאילו היא מציירת עצמה כאילו מתנגדת לה, מבפנים היא הבעירה את האש כדי בסופו של דבר להרוס את היהדות מבפנים על ידי מחלוקות ושנאת חינם, ולהגביר את זה בתוך החברה. ישראל זה הגיע עד למצב של חורבן הבית. לכן הדברים מתאימים, דברי הגרא האלה מתאימים מאוד לדברי רבי שמעון בר יוחאי, שאומר שהוא שר הערב רב, שר הערב רב התפקיד שלו זה להגביר שנאת חינם בין עמי ארצות ותלמידי חכמים, כפי שאנחנו רואים שהקרן החדשה לישראל עושה את זה היום, גם כן קרן, עוד קרן אחת, שצומחת בראשו של, של המפלצת של ספר דניאל, ממשיכה עדיין לנסות להגיע עד כוכבים, אם תגביע בין כוכבים סינקיני חמישה מוריחנו משה. ידוע לנו שמי שיוריד אותם סבו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, מה שהיה הוא שיהיה. תגביע כנשע בין כוכבים סינקיני חמישה מוריחנו משה. החזיר שמראה תלפיו כעשיו הרשע, שהיה מראה לאביו כאילו הוא צדיק. על פניו כביכול עושה חסד, כביכול עושה, היה שואל, איכן מאסרים את המלח? איך מאסרים את הטבל? אבל בקרבו יושים אורבו ושונא ליעקב אבינו. וכן, כך גם היום, כפי שאני מדגיש כל הזמן, והרבה רבנים משום מה לא מבינים את זה, רבני צוהר בעיקר, שולחים לקדם ומלחכי פינחה את כל הנוצרים שמגיעים, הפרוטסטנטים והאבנגליסטים שמגיעים מחג הסוכות,
לכאן לוקחים את הארנה ואת בני האומה, והם הגיעו לכאן בעשרות אלפים, כדי לבצע פעילות מיסיונרית, אבנגליסטית, לטמא את האווירה פה בירושלים, ולנסות כביכול לקרב את בואו של שר הערב רב, להתגלות בירושלים. פעילות מיסיונרית בכל הארץ. הרי כשבית שני נחרב על ידי אדום הרשע, היא החדירה את התרבות של שנאת חינם, שהייתה בתרבותם, זה השתלשל לחדר כאינפקציה, גם אלינו ולצערנו הרב ונחרב הבית. אז מה התיקון? מה אומרים לנו חז"ל? אומרים לנו חז"ל שהתיקון הוא על ידי שנקיע חוצה את תרבות עשיו. כי תרבות עשיו היא לא מתאימה ליעקב אבינו. הוא תוכו כברו. הוא איש תמים, יושב אוהלים, איש צדיק. הוא לא יכול לסבול את השקר של עשיו. ולכן אמרו חז"ל, יפה ציפורנם. כן, שנייה אחת, רק קיבלנו הודעה עכשיו שמי שהיה אמור אחד הראשים או הראש של מארגן של כנס התועבה, איזה זמר, שאמרנו שהוא טבע לפני יום או יומיים בים, שהוציא החוצה את הבת אחותו שעמדה לטבוע, והוא בעצמו טבע. אז מסתבר שהקדוש ברוך הוא כבר הוריד את הראש של מי שהיה אמור להיות ראש, הראש של מי שמארגנים, של מצד הגאווה, עם החשיבם. רוני, אתה צריך להיות יותר זהיר בשידור, כי יכול להיות שפשוט השבק או לא יודע מה, המשטרה תשמע את השידור הזה, ומה שקורה, שיקחו את הקדוש ברוך הוא ושים אותו בכלא. אז... כן, הם ימצאו את עצמם איפה שאותו אחד שטבע מצד עצמו. באותו מקום, ישבו אותו באותו מדור. לכן, כן, זה בדיוק מה שאמרו חז"ל, יפה ציפורנם של ראשונים, היינו... שאג, מה שנקרא, שפן, ארנב וגמל, שלמרות שלא היה סימן תארה בציפורניהם, כי אינם מפריסי פרסה, יפים מכרסם של האחרונים, חזיר שלמרות שמפריס פרסה, אבל כרסו מלאה שנאת חינם, וכולו מלא תכחים ומרמה, וכל דרכיו תכסיסי על עמך יערים וסוד יתצבו לספניך, אמרו לכו אין אחידי מגוי, ואם לא תעזור לו כדי להשמיד אותנו בדרך השנאה, כפי שהוא עשה את זה כל ההיסטוריה, אז הוא ינסה על ידי כביכול אהבה מזויפת, והפיוט של יעקב של הדור האחרון שלנו, של להאמין לעשה ולא להאמין לחכמי ישראל במשך כל הדורות, זה רק אם באמת האינפקציה, של שר הערב רב, שצליח להחביר שנאה כלפי תלמידי חכמים, וזה בדיוק מה שאומר, חוכמת סופרים תפרח, יראה חטא עם האסו, למה? כי בדור האחרון שלפני ביאת משיח, אותה אינפקציה תגיע לשיאה, עד כדי כך שכמעט לא יהיה מינקר בין כביכול חס וחלילה בין יעקב לעשו. זה כביכול ייראה כך, על פניו זה ככה זה ייראה. אבל האמת היא שזה לא כך. האמת היא צריך לדעת שיעקב זה יעקב ועשיו זה עשיו, ולא קרב זה זה כל הלילה. וזה זה כי שימו עד עלות השחר ועד בכלל. ובאמת באמת יעקב האמיתי מתברר החוצה כמו יין מתוך השמרים. ודווקא כשמצירים לו את שרי ליעקב, אז ממנה. ממנה יבשע, פשטו שה... שרה מבררת, כשבאים ותוקפים את עם ישראל, כן ירבה וכן יפרוץ. אז התשובה היא באמת שהצרה עצמה יש לה תפקיד. הצרה רוחנית או הצרה הגשמית, שמצירים לישראל, בעצם הם חושבים על פניו ודרכי טבע שהם נוצחים. אבל בעצם, באמת, על פי אליבא באמת, הם מפסידים. כי בכך שמצירים לישראל, על ידי כך הקדוש ברוך הוא מביא ישועה לישראל. שלוש מתנות יפות נתן הקדוש ברוך הוא מרבי שמעון בר יוחאי, אומר את זה בגמרא מסכת ברכות, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלושתם לא נתנם אלא על ידי איסורים. וכן, הגמרא מסכת ברכות מדברת על זה, באמת שהמתנות הטובות האלה זה... ואני אקריא את זה מתוך הכתוב.
רגע. תניא רבי שמעון בן יוחאי אומר, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתנן, אלה די איסורים. אלה הם תורה בארץ ישראל בעולם הבא. מניין שנאמר אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, מתורתך תלמדנו. וזה תורה. ארץ ישראל דכתיב, כאשר ייסר איש את בנו, אדוני אלוהיך מייסרך. דכתיב בתרי, כי אדוני אלוהיך מביאך אל הארץ הטובה, מיד אחרי זה כתוב את זה מתוך הסמיכות, כן? כי אדוני אלוהיך מביאך אל הארץ ארץ טובה, העולם הבא, מניין, דכתיב, כי נר מצווה ותורה אור ודרך חיים תוכחות מוסר. אז אנחנו מבינים שאותם ייסורים, התכלית שלהם זה בירור. התכלית שלהם זה להביא בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא רוצה לברוא את העולם במידת הדין. ואני שואל את עצמי שאלה פשוטה. אריזל אומר שקדוש ברוך הוא רוצה להטיב לנבריו, ולכן, כן, כך מתחיל את חיים, כך מביא, רבי חיים ויטה שלו, מדרשי חז"ל, מאמרי חז"ל, בסופו של דבר להטיב לנבריו, זו אחת מהסיבות של בריאת העולם. אתה רוצה להטיב לנבראים, מה מידת הדין? למה, איפה אמרתי עולם חסד יבנה? תתחיל עם חסד, תגמור עם חסד, מה העניין של מידת הדין? התשובה היא שאנחנו לא מבינים שהדין של הקדוש ברוך הוא שלמות החסד. אם היינו מבינים מה זה מידת הדין של הקדוש ברוך הוא, היינו מבקשים את מידת הדין. כי מידת הדין היא שלמות החסד. אנחנו לא מבינים את זה מסיבה אחת, כי אנחנו נמצאים בתוך עולם, אנחנו חושבים שאנחנו מסתכלים קצת מבט שלנו, ונראה לנו דברים, נראה לנו שמידת הדין היא פוגענית והיא רעה. אם היינו רואים קצת מבט של עולם האמת, היינו רואים ששם מונחת הגאולה, שם מונחת הטובה, היא גופה, כמו שאומר רבי נחמן, שאומר, דבר המסכת ברכות, אומרת שיש רגע שבו הקדוש ברוך הוא כועס. כן, רגע שהקדוש ברוך הוא כועס, וכמו מדברת על כמה זה אותו רגע, ואיך בלעם הרשע ניסה לכוון את אותו רגע, כמו הוא כועס כדי להשמיד את ישראל, ולבקש ברגע אחד, באותו רגע, כאילו, לומר קלם ולחז חייל, לחלות אותו מכל העולמו. ידוע שגדולה מידה טובה ומידת פורנות. ואם זה כך, בוודאי ובוודאי שישנו רגע שהוא עת רצון. והרגע של עת רצון, לפני הקדוש ברוך הוא, רגע שבו אם אתה מבקש, אתה מקבל. אז מה אותו רגע? ידוע שבשנת רבי נחמן מדברים על זה שדווקא כשאדם נמצא בשעת קטנות המוחים ונמצא ממש בשפל המדרגה ונראה לו כאילו עולם סגר עליו ואין לו תקווה ואין לו תוחלת, שם אם הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, עת צרה אל יעקב, ממנה יבשע. שם בדיוק, זה השעה, בדיוק אותו רגע שהקדוש ברוך הוא, שגדולה מידת טובה, מידת פורענות, כשאדם מבקש, הוא מקדליבה, הוא מופנה את ליבו ומתגבר על כל הקשיים, כשהוא נמצא לו מחשקים, בהסתורה שבתוך ההסתורה, פועל הקדוש ברוך הוא באותם רגעים הוא נענה. ולכן, צריך לדעת שעת צרה אל יעקב מנה יבשע, זה יסוד בעבודת השם. שכשמייסרים אותם, כשאנחנו רואים את מה שאנחנו רואים, זה הזמן לבקש על הגאולה, בדיוק הזמן לצפות לרגלי משיח, כי אלה מסימני הגאולה, ואיך אומרים חז"ל, אם ראית מלחמות, ראית אומות שמתגרות זו בזאת, צפה לרגלו של משיח. מה פתאום? מה, אני רואה מלחמה, אני צפה לרגלו של משיח? התשובה היא, מה, זה בדיוק הפוך, אני צפה, משיח הביא שלום בעולם. התשובה היא לא. זה סימנים שאיתותים, ברורים, שאם אנחנו נצפה, זה לא שצפה לרגלו של משיח, זאת אומרת שעכשיו הוא עומד להגיע לו, אבל יש לך עבודה עכשיו לעשות. ציפית לישועה, שם העבודה שלך היא לבקש משיח, כדי שתענה בתפילתך ויקרב הקדוש ברוך הוא את הגאולה מאותם רגעים שבה קיימת מצווה ציפייה לישועה, ברגעים של עת רצון, אלה הרגעים של עת רצון. אז זה מה שרצינו להראות,
זה בעצם אותה הגבלה בין תקופת הבית הראשון ותקופת הבית השני, ראשונים, אחרונים, נגלה קיצה, לא נגלה קיצה, סימני תארה פנימיים וחיצוניים, שבעצם מבחינת חינם נחשבת, לא מובן בדיוק למה מצווה אחת פתאום, מצווה אחת כועסת את כל המצוות האחרות, כי כל המצוות האחרות, בעצם מה שחזל באים ללמד אותנו, ואנחנו גם קראנו את זה בהפטרה בתשעה באב, הפטרה בתשעה באב, על מה עבדה הארץ? על מה עבדה הארץ? ונשאלת השאלה הזאת על מה עבדה הארץ. עכשיו, למה כל כך מסובכת השאלה על מה עבדה הארץ? מכיוון שמדובר פה על עניין פנימי, מדובר פה על סימן טהרה פנימי, לא על סימן טהרה חיצוני. זאת אומרת, על מה עבדה הארץ והדברים חיצוניים, אז הם נגלים, אז הם נראים, אז ברור למה נחרב בית המקדש הראשון. בית המקדש השני כבר תשאל על מה עבדה הארץ. ואיכור על פניו הכל היה בסדר. הלב, הלב, העבודה הפנימית הייתה מקולקלת כי עשיו חדה, רומא חדרה לנקודת הלב. עשיו שם את הטלפיים המטונפות שלו בתוך הלב. איך כל האידיאולוגיה של העבודה זרה וחטא צדת שחידש מחדש אותו עם מחשום שם זכרו ישו, וניסה להמריד עם זה, עם אידיאולוגיה חדשה שהמציא, ודת חדשה שהמציא, זה להמריד עמי ארצות נגד תלמידי חכמים. מה התפקיד שלנו בדור שלנו? היא בעצם להגביר אמונת חכמים. התפקיד שלנו להבין שדווקא תלמידי חכמים, כשיראית חטא עם האסו, לא סתם, זה לא סתם סימן של חורבן. זה סימן של חורבן, זה איתותים. כשיש לך חורבן, אתה רואה סימפטומים. מה הסימפטומים של חורבן? פתאום שונים תלמידי חכמים. איך זה יעלה על הדעת? הרי הם תלמידי חכמים, הם אלה שמביאים את הברכה לעולם. הם דרוכים על השטיח שמקיים אותם. על, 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 על הסיבה שמקיימת אותם. סיבה קיום העולם הזה בשביל התכלית. בשביל מה נברא העולם? בשביל התורה. בשביל מה נברא העולם? לא ברית יום המלאי, חוקות שמיים בארץ, לא שמתי. אז על אותם אנשים שעליהם עומד העולם, על אותו רבי חנינא בן דוסא, שכל העולם ניזון כן, ממנו, הוא מספיק לו קו חרובים, אבל אם לפחות אותו עולם היה אומר תודה רבה לרבי חנינא בן דוסא, ניחא, אבל לא, יש פה עולם שגם ניזון מרבי חנינא בן דוסא בשפע רב, והוא בקושי ניזון מקו של חרובים מערב שבת לערב שבת, ועוד העולם כפוי טובה כלפי אותו רבי חנינא בן דוסא, ומבזה תלמידי חכמים, שפיל אותם לא שומע לתגלי חמוד. ומי ששולט זה שהערב רב שולטים. כפי שהיינו מצפים שיהיה. כפי שכותב הרמק, רבי משה קורדוברו, בספרו שרק, להחליט אם תהיה מלכות ריקנית, שריקה מתורה ומצוות. כפי שכותב הגאון מווילנה, כפי שכותבים כל הגמרות מסכת סנהדרין, זה רק חלק. אז מה אנחנו מתפלים כל כך? למה לא לשמוח כשאנחנו רואים את כל הסימנים, את כל הקלקולים האלה, שמראש מראש חזל אמרו לנו, אלה, זה חשקת, זה חשקת הגלות ועומק הגלות, ועומק חשקת הגלות שלפני עלות השחר. אני הייתי אומר שבשעה הזאת, הם צריכים כדי להעיף חשוך על הנאורה ומריר על המתיקה, כדי להתמלא להתעודד ולומר, נכון, אנחנו מצטערים, אבל באמת אנחנו מצטערים על אותם אנשים שמוכרים נפשם לשטן והלכו מצד הגאווה לחלל את תקושת העיר ירושלים ולהילחם בקודש הבריחו, שכנתי ונסות להרוס הבית היהודי, כמו שקדוש לעם היהודי, בשחצנות, בגאווה, וכל מתבייש במעשים שהם עושים. ולנסות לעשות תשובה, ובהחלט יש שטות שאין כדוגמתה לבוא ולומר שהם לא יכולים, זה בחירי לחלוטין. אדם, נכון, גם סמים זה לא בחירי בסופו של דבר, אבל כפי שאמרנו, גם ברגע שאדם מתחיל, הייתה לו בחירה חופשית, אם מתחיל לקחת סמים, לקחת את המנה הראשונה או להתחיל והתקלקל, הייתה לו בחירה. אחר כך יכול להיות שהוא צריך עכשיו להתגבר כדי להיחלץ משם בבחירה חופשית, מצמצמים אותו בחירה. הזכויות שלו הולכות ומתלמדת לו. כדי להינצל הוא צריך לעשות תשובה מעומק של התמכרות.
מצמצמים לו את האפשרויות להינצל בגלל שהוא בחר ברע. אז הוא בא, עושה גרפס ואומר, זו דרכי, סליחה, אין אפשרות, סליחה, אתם לא מבינים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתב את התוכנית האלוקית, כותב את הדברים בתורה, אין עליה עוררים. כל מי שבא ומערער ומתחיל עם, לנסות לומר שהוא מבין יותר טוב את העולם, שותה, גס רוח, דברי הבל ורעות רוח מוצאים מפי. הוא בעצמו עוד לא עמד על סוד בריאת האדם, על כל הסודות הכמוסים בבריאה, כדי לבוא ולומר מהי תוכנית הבריאה, מה אפשר ומה אי אפשר. יכול לומר קשה, יכול לומר יש פה התמודדות, אבל הוא לא יכול לומר אי אפשר. הוא לא יכול לומר שזה לא בחירי. אז אנחנו רואים את הדברים, את הקלקולים האלה. אנחנו רואים את התמיכה של הערב רב, וזה מה שמכעיס ביותר, שבאים הערב רב במקום לתמוך ביהדות, ולתמוך באמונה היהודית, בגאווה, חפשים להקים את גרמניה הקטנה, ולרמוס כל דבר שבקדושה. האמת היא שבאמת מה שצריך לקרוא, זה שכל אותם חרדים שנמצאים בכנסת היום, אין להם מה לחפש שם יותר. המצב הוא כזה, שאני לא יודע, סליחה שאני אומר את זה ככה, אבל זה בכלל לא משנה, לא פורוש ולא ליצמן ולא אריה דרי ולא שס ולא אף אחד, וכולם צריכים לברוח משם, לנתק מגע לחלוטין ולומר, בלתם לתורת ישראל, אין לכם, אין זכות שנכיר בכם בכלל. חרפה ובושה שמדינת ישראל מכירה בשם הדמוקרטיה על חשבון הנשמה של העם היהודי. וזה פשוט לחתור את אותם חטאים של עבודה זרה שחטאו ועבדו לבעל בירושלים בגבן עינום בתקופת המלאכים. וחטאים נוראים שהם פשוט חוזרים ונופלים בהם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ומורדים לבורא עולם. אנחנו, אני חושב שכפי שאמרתי, כשאני נכנסתי לרב מוצפי, דוררתי כמה בעיות שקיימות, וסיפרתי לו על הקרן החדשה, ופרסתי לפניו את איזה עוול עושה מכון ון ליר ליהדות, וזה עושק מכון הרטמן, וכל נשות הכותל, ובכלל על הקרן החדשה, איך שהיא מממנת את כל הארגונים האלה, בתחת חסות של האומות המאוחדות, ואיחוד האירופי, קרן פורד האנטישמית, ואיך שהם פשוט על עמך יערים וסוד. אז אמר לי, הרב עשור, מה אתה פסימי? אמרתי לו, לא הרב, אני דרכי כקצין לשעבר, ולראות את האויב, ולסמן אותו, וללמוד מלחמה, ולנסות בסופו של דבר למצוא דרכים, כמובן, בדרכי חוק, בצורה אידיאולוגית, בצורה רעיונית, להילחם במנובלים האלה. כל פנים, מה שהיה לו לומר זה אל תדאג, הם עושים לנו את העבודה, השם רוכב עליהם. כן, הרי הם ישראל הוא קדוש, הם מעוררים, הם לא יודעים שהם מעוררים, הם המעוררים, הם רודפים את עם ישראל, עם ישראל רואה את העוול, כל אחד יכול לראות את זה היום, בטלוויזיה איך משתלחים בחרדים, כל מיני תוכניות מעוותות של אנשים מעוותים שהם ערב רב, שהם בכלל לא יודעים אם צריכים לדעוק אם בכלל יהודים או גרמנים, וגם אם גרמנים זה לא בדיוק בטוח. הרב בנפורג, הרב, גם אמר לכם, הרב הגאון מרמתי מוצף השליטה, גם אמר לכם שכרגע צריכים להתרכז בדבר אחד, לסגור את ארגון הדברות, וכל הדברים שהם עושים עם אחירת טלוויזיות של זמיר כהן, ואם זה החופשות שהם עושים בבתי מלון בזמן שזה בין המצרים וכל החגיגות שהם עושים, וגם הסימנים שהדברות קיבלה בעצמה. כפי שאתם מכירים את הסיפור, לפני שנתיים שזמיר כהן היה פה בצפון באחד ההרצאות שלו, ושאחד מהמשפחות החרדיות שהגיעו איתם לאותו מלון לשבת, נכנסה למטבח וראתה ערבי מבשל שם את הבשר. אז שאלה אותו מי משגיח כשרות, אז בלי להתבלבל הוא אמר לה אני.